שלום, שמי לב, והיום אנחנו נלמד כיצד אפשר לבצע שליטה מרחוק על המכשיר סמסונג גלקסי שלנו ישירות מהמחשב. אני לא מדבר על מצב שבו אנחנו רוצים לשלוח SMSים כמו שעושה הכיס אייר או AirDroid או משהו בסגנון, אבל AirDroid לדוגמה, במצב שבו יש לכם רוט בטלפון, יודע לאפשר גם שליטה מרחוק על המכשיר. AirDroid, מי שלא מכיר, זה AirDroid, ממשק ירוק, דרך הממשק הוובי אפשר לשלוח SMSים, לעשות ניהול של הטלפון כולו. כיס אייר עושה את זה גם כן, רק בלי אופציה של להתחבר למחשב, זאת אומרת בלי לבצע שליטה מרחוק על המחשב, על הטלפון עצמו. אני כרגע יודע שזה עובד על גלקסי S2, יש לי גלקסי S2 עם ג'לי-בין מעודכן 412, וזה עובד בלי שום בעיה. מה שאנחנו עושים, הולכים לגוגל פליי, קוראים לזה TeamViewer Quick Support, TeamViewer Quick Support, נראה, הנה, Quick Support Samsung, בסדר. לוחצים על Install, יתקין לנו את זה בטלפון. אחרי זה אנחנו הולכים ל-teamviewer.com, ומי שרוצה אפשר להוריד את הגרסה המלאה, ממש השליטה עם כל ההתקנות וכל הדברים האלה. אני לא אוהב את זה. אני אוהב להשתמש ב-TeamViewer Portable. זה אותו TeamViewer, הוא מגיע בקובץ זיפ, פותחים את הזיפ, נותנים דאבל קליק ופשוט מתחילים לעבוד בלי התקנות, בלי שום דבר. זה גם לא נשאר פתוח. ברגע שזה נשאר פתוח זה לא טוב. יש הרבה אנשים שמשתמשים ב-TeamViewer ויכולים להתחיל לסרוק ולראות אצל מי בעולם ה-TeamViewer במקרה פתוח והוא שוכח להגדיר סיסמה, ולך תדע מה אפשר לעשות עם זה. בגלל זה אני אוהב להשתמש במשהו שאני יודע שהוא פתוח בזמן שאני החלטתי שהוא פתוח, ולסגור אותו בסופו של סיום. אנשים נוטים לשכוח את הדברים האלה וזה פרצה, כך שזה מאוד מאוד לא בריא. אחרי שהורדנו את זה, הפעלנו את ה-TeamViewer במחשב. אוקיי, אחרי שהורדנו את התוכנה במחשב והורדנו אותה גם בטלפון, אנחנו נראה תמונה כזאת שמדמה את מה שאנחנו נראה בטלפון. יש לנו פה ID, את ה-ID הזה אנחנו רושמים במחשב עצמו ולוחצים על Connect. אחרי שאנחנו לוחצים על Connect, בטלפון תופיע שאלה, אנחנו לוחצים על Allow. בואו נעשה את זה Live, ככה. ואחרי שלחצנו Allow, הנה אנחנו מתחילים להתחבר לטלפון, התחברנו למכשיר ואנחנו רואים את המכשיר שלנו, ובעצם אפשר לעשות את כל מה שאנחנו עושים באופן הרגיל. אפשר לפתוח דפדפן, אפשר לגלוש. הנוחות כמובן היא בנושא של עבודה כמו SMSים ודברים כאלה שאפשר לענות בטלפון, מאוד מאוד נחמד. המינוס הוא שלטלפון שאין בו רוט מסיבה לא מובנת אי אפשר לכתוב בעברית, אפשר רק באנגלית. אפשר לכתוב בעברית אך ורק כמובן על ידי החלפה פה של המקשים ולהקליד את זה ככה. קצת מעיק. מה המצב? כן. אין יותר מדי אופציות. הכפתורים הם כפתורים רגילים. זה חזור, זה התפריט שיש לנו בצד הימני של המכשיר. יש לי אגב ג'לי-בין 4.1 וזה עובד בסדר גמור, בלי תקלות, בלי קריסות. אפשר להקליט את הסשן. זהו, אין יותר מדי אופציות שאפשר לעשות עם התוכנה הזאת. היא מאוד מאוד נוחה. אני מקווה שבעזרת השם בעתיד אפשר יהיה להשתמש גם בשפה העברית בזמן שאנחנו עובדים עם הטלפון. זה מאוד מאוד נוח. בינתיים נצטרך להסתפק ככה רק באנגלית. לא חייב וי-פיי, אפשר להתחבר גם בלי וי-פיי, זה עושה את אותו האפקט. כמובן שזה קצת יותר איטי, ככה שאם אתם רוצים לבצע שליטה מרחוק על מכשיר כלשהו, עדיף שהוא יהיה מחובר לווי-פיי. זה הכל, תודה רבה שצפיתם, שבוע טוב.